שלום לכם וערב טוב וברוכים הבאים למהדורה המוקדמת של תא הכתבים, היום ה-124 למלחמת עזה. שלום לך טל שלו. שלום יניר קוזן. אנחנו איתכם כאן בשעה וחצי הקרובות, נביא לכם מכל אירועי היום הזה, וכמובן אולי המרכזית שבהם זה ההתנהלות של ישראל סביב תשובת חמאס לעסקת החטופים, שכוללת מבחינת חמאס דרישה לנסיגת צהל מכל רצועת עזה. אז בואו נדבר קצת על ההצעה הזאת, או יותר נכון זה התשובה של חמאס להסכם המסגרת שנכתב בפריז. דרישות, מה שנקרא, כמלוא התנה. אוקיי, לכן קוראים לזה מסע ומתן, אני חושבת, בין השאר. כלומר, אני חושבת שאחד הדברים שמעניין לעקוב אחריהם זה אם בירושלים ככה מתייחסים לדרישות האלה כעילה לפיצוץ המסע ומתן, או כנקודת התחלה במסע ומתן, שממנה אפשר להתקדם. בוא נגיד שלפי ההתבטאויות ששמענו גם מנתניהו בימים האחרונים, גם הוא שם קווים אדומים על השולחן. אז יכול להיות שאנחנו לקראת פיצוץ, ויכול להיות שאנחנו גם לקראת ניסיון בכל זאת לחלץ משהו מהמסע ומתן הזה, גם אם הוא מצומצם הרבה יותר. אסור לשכוח שיש פה כוחות חזקים מאיתנו שמשחקים על הסיפור הזה. יש פה את האמריקאים שמושקעים בזה מעל הראש, יש פה את הקטרים שמושקעים בזה מעל הראש, יש פה משפחות חטופים שיש להם קשר נפרד אגב, גם מול הקטרים וגם מול האמריקאים, ולכן אני עוד לא חושבת שאנחנו לקראת פיצוץ, אבל אין ספק שזה לא הולך להיות מחר, וזה לא הולך להיות מסע ומתן קל, ויכול להיות שצריך גם במקביל להגביר לחץ צבאי, כדי לגרום לחמאס להתקפל. נתת פה עמדה מורכבת פשוט, צריך להגיד את האמת, וזה המצב, זאת אומרת, זה לא שחור לבן, ואני גם רוצה לתת כאן הצעת הגשה. זאת אומרת, אנחנו נשמע הרבה את הגורמים הישראלים, ביניהם גם ראש הממשלה ואחרים שמדברים על כך שאין על מה לדבר, ואי אפשר לקבל את העמדה של חמאס ואת הדרישות של חמאס. אנחנו אומרים באנגלית, even said that, אי אפשר לקבל את העמדה של חמאס, אי אפשר לקבל את הדרישות של חמאס, זה ברור, וזה גם מה שיגידו, ויש סיבה שאומרים את זה, כי זה פשוט דרישות מאוד מאוד מוגזמות, אבל זה לא אומר שאין מסע ומתן, להפך, יש מסע ומתן. כלומר, גם הדיבורים על כך שאפילו כבר מחר אולי במצרים זה יתחדש, המסע ומתן אומר שמדברים ורוצים לדבר, ואני חושב ששני הצדדים די אותתו עם כל ההמתנה הזאת לתשובה של חמאס, בסוף חמאס השאיר תשובה שהוא רוצה דברים מסוימים. כלומר, כן יש פה דיבור. השאלה היא עכשיו, כמה לאט זה יקרה? וגם כמה ישראל בתוך האירוע הזה בכל זאת מרגישה קצת מושפלת. כלומר, כמובן שאת ההשפלה הגדולה חטפנו בשבעה באוקטובר, אבל... אגב, 4 חודשים היום. אבל ההישג הזה של החמאס בחטופים הוא באמת הישג אסטרטגי במובן הזה, שיש לו מכשיר שהוא יכול ממש, זה לא מלחמה רגילה, זה לא הפסקת אש רגילה, יש לו מכשיר עצום בידיים, שהוא איתו באמת מחפש גם לקרוע את החברה הישראלית, אנחנו יודעים שזו מטרה אסטרטגית, ואנחנו רואים את זה קורה, כולי תקווה שהמגעים יימשכו, ולו רק שעדיף שיהיו מגעים, ושמתוכם תצא פריצת דרך, כי אם לא יהיו מגעים, בוודאי לא תהיה פריצת דרך. כן, ואגב, בואו נדבר באמת על ההצעה עצמה. עיקר ההצעה, צריך להגיד את האמת, או התשובה, זה הצעה, תשובה, נגיד תשובה, מתעסקת במה שמכונה השלב הראשון. כלומר, מה שזכה לשם השלב ההומניטרי. למה הומניטרי? כי יש שם גם אנשים חולים, ויש שם אנשים מבוגרים, ביניהם יש גם נשים, וכל זה נתפס תחת המטריה ההומניטרית, וזה אמור להיות שלב ראשון. זאת אומרת, חמאס הציב רשימת דרישות באמת over the top, מה שנקרא באנגלית, רק לשלב הראשון הזה, וזה ברור שלא ניתן לתת את זה, וברור שלא ניתן לשחרר מאות רבות, אם לא אלפי מחבלים בשלב הראשון, כי אחר כך אם מה תסחור בהמשך, כמובן שגם הדרישה שלהם להוצאת כל כוחות צהל, במהלך 45 הימים הללו של ההפוגה, גם היא לא ריאלית, ולכן יש כאן מסע ומתן עם פער מאוד מאוד גדול באמצע, ותקווה שמשהו ישתנה. ומי שכמובן מושפעים והכי סובלים מהיסורים האלה של המסע ומתן, מהתקווה, מהייאוש, מהציפייה, מהאכזבה, אלה משפחות החטופים. בוא נעבור לרותם גולן, שנמצאת בתל אביב במטה משפחות החטופים. שלום רותם. שלום טל, שלום יניר. כן, אז 124 ימים שהאנשים למשפחות החטופים מטולטלות ללא הפסק, כל הזמן באיזשהו רולר קוסטר של
רגשות ותחושות מתקווה לייאוש, קירים להן מכל מוחזקות בעזה על ידי מפלצות אדם, והן נאחזות, אני אגיד אולי נאחזות בתקווה על דיווחים אופטימיים כאלו או אחרים, אבל הרבה משפחות זה רק מטלטל אותן, והן פשוט מעדיפות לא לדעת על כל דיווח ודיווח ולהיות נזונים מהתקשורת, עד שהדברים אינם קונקרטיים, אינם סופיים, כי זאת טלטלה ומפח נפש מאוד גדול בכל פעם שהן מתאכזבות מחדש. והיום אני יכולה להגיד לכם שבשעה 8 מדברות כאן חטופות ששבו וידברו פה, יקראו לממשלת ישראל, כשאנחנו נגיד ברקע הדיווח המצרי מחר על המשך המגעים במצרים, והמנטרה הבלתי פוסקת של המשפחות שאנחנו שומעים אותה ביתר סט בשבועות האחרונים, לא להפסיד אף הזדמנות לשחרר את החטופים, למצות את כל האופציות שיש על השולחן, ולא לפספס אף אחת כזו, כי הזמן של החטופים שלהם, איזושהי סיסמה כביכול שכאילו התרגלנו לשמוע שהזמן של החטופים הולך ועוזל, אבל הוא באמת הולך ועוזל. אנחנו גם נזכיר ברקע את הדיווח אתמול בניו יורק טיימס על כביכול עוד 20 חטופים שאינם בחיים, דיווח שהמנהלת, מנהלת החטופים בישראל אמרה ש... זאת אומרת, הוא לא משנה את הערכות, אבל זה עדיין עוד דיווח שאנחנו שומעים ברקע. לפי הנתונים הרשמיים של ישראל, 31 חטופים הודיעו לבני משפחותיהם שהם אינם בחיים, ואנשים האלה, נזכיר, משפחות החטופים חיים כל הזמן על פי תהום. הם קמים בבוקר והולכים לישון בלילה ככל שאפשר, גם בסיוע כדורי שינה, כשהמשימה, משימת חייהם, ניצבת לנגד עיניהם, לחלץ את האהובים להם מכל ולהחזיר אותם הביתה לישראל. חלק מהחטופות ששבו השאירו מאחור את קרובי משפחותיהם. כך למשל, אביבה סיגל שנחטפה מכפר עזה ושוחררה לאחר 51 ימים בשבי, היא גם מדברת היום בהצהרה. בעלה קית סיגל עדיין נשאר מאחור, מוחזק בעזה. נילי מרגלית שנחטפה ושבה, גם היא מדברת פה היום. עדינה משה, שר קלדרון, מורן סטלה ינאי, וגם יגיל יעקב שנחטף מניר עוז יחד עם אביו ואחיו ושוחרר לאחר 52 ימים, גם הוא שולח לפה הצהרה מוקלטת. אז היום לצד חטופים וחטופות נוספים שמגיעים לכאן היום לחזק אותם, חטופות ששבו משבי החמאס בעזה, בהצהרה לממשלת ישראל, בקריאה היום לממשלה. רותם גולן, במטה משפחות החטופים, אנחנו נחזור אליך גם בהמשך. תודה רבה. תודה רבה. תודה, יניר, תודה, טל. טוב, בוא נעבור עכשיו לדבר על החיים עצמם. בזמן שאנחנו מדברים, אגב, מליאת הכנסת דנה בתקציב המדינה בקריאה ראשונה. בהמשך התוכנית אנחנו נדבר עם כמה מרואיינים, עם כמה אנשים שנפגעים מהתקציב הזה, ובאורח פלא, כל מי שנפגע מהתקציב הזה הוא חילוני. באורך פלא אנחנו שומעים על, על גבעת התחמושת, אנחנו נשמע אחר כך, אתר מורשת. 2.5 מיליון שקלים, סך הכל. מתוך 560 מיליארד שקל של תקציב, כן, סליחה. אתה ממש בקיא בפרטים. זה פשוט מדהים אותי כל פעם חדש. אנחנו מדברים על שנות, אנחנו מדברים על תנועות הנוער, גם עליהם אנחנו מדבר, על שנות השירות, גם עליהם אנחנו מדברים. אנחנו מדברים... על תקצוב של מוסדות פרטיים, חרדיים, שאינם מחויבים בשום תוכן של משרד החינוך, שמקבלים תוספת תקציב. זאת אומרת, לא לומדים מתמטיקה, לא לומדים אנגלית, הסיכוי שהשתלבו משם בשוק העבודה... נמוך מאוד. נמוך מאוד, ו... אבל אני חושב שהמתאבן מעל, כל הדברים האלה שדיברנו, זה הערכת השירות, לא? גם הערכת השירות. יש שני דברים, בעד בבד, שמשרד הביטחון עושה, שאגב, שר הביטחון, איפה אתה בדיוק? למה אתה לא נלחם על... איך אתה נותן לדברים האלה לקרות? מצד אחד, באמת, אתה צודק, מה שמתואר עכשיו של הערכת שירות, גם חובה וגם מילואים, מי שמשרת, כמובן. בדיוק, כמובן. וגם הסיפור של שנות השירות, שקיצרו לתלמידי שנה לגברים בשנות השירות ובמכינות. כן, בדיוק. וצריכים לקצר את הזמן שלהם כדי להתגייס מוקדם יותר באפריל, בעוד בישיבות ההסדר, ההסדר הוא הרבה יותר מקל. אגב, טל, את יודעת, רציתי לשאול לך אם את זוכרת, אם זה היה לפני חודשיים, שהיינו בתדרוך אצל ראש הממשלה בקריה, ואחד הדברים שהוא אמר שם זה ש... ואחר כך, כמובן, זה... שמענו את זה מכל מקום, שצריך להעלות את מספר החיילים. זאת אומרת, להגדיל את הצבא. והשאלה שחזרה שם, אני חושב, מכל אחד מהנוכחים, מאיפה? ולא הייתה תשובה. הנה התשובה. מאותם אנשים, פשוט, מעריכים להם את השירות, מגסים אותם מוקדם יותר, מזמנים אותם יותר למילואים. לפתוח את השירות לאוכלוסיות נוספות שאינן משרתות? לא. עדיין לא. ועכשיו... ובנוסף לכל זה... כן, לא, זה לא רק שזה בנוסף, זה חיבור ישיר.
כי כאשר שר השיכון, גולדקנופ, נשאל על ידי על ישי כהן מכיכר השבת, מה יהיה בסוף המלחמה, האם צריך בחירות בכל זאת, השר גולדקנופ פשוט לא מבין על מה הוא מדבר, כי מה רע כאן? אני גם לא רואה שאף אחד פורש במשלה הזאת, למי רע פה? למי רע פה? 64 חברי כנסת, יש להם משרדי ממשלה, עובד, יש תקציב מסודר, עבודה מתקדמת. אתה אומר, גם ביום שאחרי המלחמה, הממשלה יציבה. לאף אחד לא רע בממשלה הזו. לא, מה? לא. אומר לך, תראה... מה יום אחרי הממשלה צריכה הממשלה ליפול? יום אחרי הממשלה... מה שייך הממשלה למלחמה? מה היא שייכת למלחמה? יש מישהו אומר לך, שר גולדקנופ, מינימום של לקחת אחריות... על אירוע כזה, הטווח, אתה יודע, האסון הכי גדול שהיה כאן זה לא אסון, זה טווח נוראי מקום המדינה. חלק מלקיחת האחריות זה גם הלכת לבוחר שוב. בסדר, אז גם זה יהיה בוועדת חקירה, שהיא תסיים ב-2028 את החקירה שלה. אתה אומר, עד אז הממשלה יציבה, אתה לא חושב שיקרה. אני אולי ב-2027. 2028, 2027. למי רע פה? ומה הממשלה קשורה לזה בכלל? כן, המשפט המדהים הוא מה קשורה ממשלה למלחמה, כמובן. תראי, כשהוא אומר מה רע פה, הוא מתכוון כמובן לחברי הקואליציה. כן, כן. מתכוון לעצמו, אומר... אבל זה מין משפט כזה ש... ברור, ברור. חייבים לקחת אותו קדימה. אין ספק, אבל לא, בסדר גמור, כן. לשאול מה רע, מה רע פה, למי רע פה. מה רע פה. בימים האלה זה בעייתי. אבל אני חושב שזה, גם אם אנחנו לא לוקחים את זה ועושים איזו אינטרפטציה להמשך, עצם המשפט הוא מאוד כן. זה בעיקר... למה שיהיה רע לכל חברי הקואליציה? למה שמישהו יפרוש, אומר גולדקנופ? אנחנו כולם ביחד, אנחנו נמצאים במקום. זה בעיקר מעיד, על משהו שאני חושבת שעם הזמן שחלף מאז השביעי באוקטובר, יכול להיות שזה לא היה קיים שם אף פעם, אבל בטוח ככל שחלף הזמן, היום אנחנו באמת, כמו שציינת, מציינים 4 חודשים, זה שאין בממשלה מצפון או חרטה, או איזשהו רגש של אחריות כלפי מה שקרה, כלפי הטבח הגדול, כלפי החיים שנטבחו בבוקר הזה, כלפי היישובים שנחרבו בבוקר הזה, ובסך הכל, הכל ממשיך כרגיל, שום דבר, אם אני מנסה לחשוב, אם יש משהו, משהו אחד, שהשתנה בהתנהלות של הממשלה, קשה למצוא. והממשלה לא מרגישה מראש הממשלה ומטה. זה בדיוק העניין. כן? מראש הממשלה, כי מי שדיבר עם שרים וחברי כנסת, מיד אחרי השבעה באוקטובר, שמע טקסטים אחרים. אחלה, וזה עבר להם. זה בדיוק מה שאני אומר. והשאלה היא למה? טוב, במסגרת הדברים שקורים כאן, אז שימו לב לעניין הבא. בבקשה, זו שלך. כן, אז במסגרת התקציב המעודכן לשנת 2024, שהולך היום לעבור בקריאה ראשונה, יקוצצו 22 מיליון שקלים מתנועות הנוער ו-8 מיליון שקלים משנות השירות. במכתב ששלחו ראשי הצופים לשרי האוצר והחינוך, הם טענו שהקיצוץ יגרום לסגירת פעילות בעשרות שבטים, סגירת קומונות שנות שירות, ביטול גרעינים שיועדו לשיקום הדרום והצפון, ועוד. שלום לרז פרל, יו"ר תנועת הצופים. ערב טוב. אז גילוי נאות, אני צופיפניקית לשעבר גאה, אז כל דבר שנוגע בצופים, אני מיד מגויסת ומתגייסת, אז יניר יהיה פה בצד הביקורתי, יניר יהיה השוטר הרע, ואני אהיה השוטרת הטובה. על זה הג'קט אגב? זה חיבור לצופים, בבקשה, כן. אז רז, מה בעצם, ה-22 מיליון לתנועות הנוער, זה לא הכל מהצופים, נכון? זה חלק גם מתנועות הנוער האחרות, אבל רוב הנטל ייפול על הצופים? ערב טוב, קודם כל. ערב טוב. בכיף לדבר עם בוגרת התנועה. איזה שבט? שבט מודיעין, נכון. הנהגת ירושלים. מה עם מצדה? מה עם מצדה? בסדר, אתם ביחסים טובים? אל תפתח את הנושא. אל תפתח את הנושא. אני אלך, חברים, אני לא, מה שנקרא, לא רוצה. זה בסדר, חכה, הבטחתי לו שבסוף אני גם אעשה ביצוע בהופעה חיה שלי, יהיה נכון, אבל עכשיו בואו נדבר על התקציב קודם. אז אני רק אתקן אתכם, כי זה באמת 22 מיליון שקלים מתנועות הנוער, ו-10 מיליון שקלים, 8 מיליון שקלים מתקנת תנועות הנוער, ועוד 10 מיליון שקלים שקיבלו דרך כספים קואליציוניים לתקנת שנת השירות. אז הקיצוץ הוא יותר גדול ממה שאנחנו מדברים עליו. כן, זה פוגע בכל תנועות הנוער, בתנועת צופים בפרט, תנועה הגדולה בישראל, אז מן הסתם גם חלקה בקיצוץ הוא גדול יותר. אני יכול לדבר בשם תנועת צופים, למרות שחבריי לשאר הארגונים ושאר תנועות הנוער, מאתמול בצהריים פשוט לא יודעים מה לעשות. הפגיעה בתנועה שלנו היא פגיעה קשה מאוד, ותכף אני אסביר גם איפה, אבל בשאר תנועות הנוער בקטנות יותר,
שחשובות למדינה בכל עניין ובכל דבר, אצלהם זה ממש מכה ניצחת. אז אני מרשה לעצמי לדבר בשם כל תנועות הנוער, ללא יוצא מן הכלל. ורז, גם ככה הרבה מהפעילות בתנועות הנוער ממומנת מלכתחילה על ידי תשלומי הורים, אז בעצם כדי, בעצם המשמעות תהיה שאם ההורים רוצים שהילדים שלהם ימשיכו ללכת לצופים, הם פשוט יצטרכו לשים יותר כסף מהכיס, נכון? נכון. בעיקר התקציב הכללי של התנועה שלי, שלי לפחות, תנועת הצופים, מורכב בעיקרו בכמעט 70% בתשלומי ההורים. אבל זה לא מדויק, כי יש גם מקומות בישראל, מה שנקרא המקומות הפריפריאליים, גיאוגרפית ועירונית, ששם ההורים גם אין להם לשלם את התשלום הרגיל. ופה נכנס התקציב של מתי תנועת הצופים, לממן ולעזור ולקדם כל ילד וילדה חשובים לנו, אנחנו נלחמים עבור הילדים האלה, ופה יש מצב בקיצוץ הזה, זה מכה קשה, באופן טבעי, לצערי, הדבר הזה יוביל לסגירת קומונות וסגירת שבטים במקומות החלשים, כי הכספים שלנו מיועדים לשם. עכשיו, ברגע שאתה מקצץ לתנועת הצופים סדר גודל של 6 מיליון שקלים במה שנקרא תקנת תנועת הנוער, ועוד 2 מיליון ש"ח בתקנת השינשינים, איפה אתה הולך? כאילו, לאן אתה מגיע עם זה? לאן אתה יכול להגיע עם הדבר הזה שמורדים לך 8 מיליון שקלים, בום, בבת אחת, זה פוגע באוכלוסיות המוחלשות. רז, אם אינני טועה, היה ויכוח כזה, או היה דיון כזה, לפני אישור התקציב הרי הדו-שנתי, כי עכשיו בעצם זה תיקון ל-2024, גם אני זוכר שדובר על קיצוץ מסיבי לתנועות הנוער, וגם יצאתם במחאה, ושר החינוך יואב קיש נרתם לעזרתכם. יש פה עדיין את השלטים מחוץ לכנסת של הצופים. את רואה, בגלל זה אני זוכר. כן. אז כביכול זה נפטר, אז מה, עכשיו פותחים מחדש את הכל, או שזה קיצוץ פחות ממה שהתכוונו לקצץ אז? קודם כל, כרגע זה קיצוץ שבכלל אף אחד לא ידע עליו, מתחיל מזה. התוכניות של כולם היו להמשיך הלאה, ויותר מזה, הציפייה הייתה שיעלו את סכום תקנת תנועת הנוער ותקנת השינשינים, לאור כל מה שקורה במדינה ב3.5-4 חודשים האחרונים, לאור כל הבקשות של כל הגורמים המתכללים, אם זה משרד הביטחון, ואם זה משרד החינוך, ואם זה רשויות מקומיות, בעיקר במה שאנחנו קוראים לזה היום, עוטף ישראל, אוקיי? ואנחנו ציפינו שא' שלא יקצצו, ב' שיגדילו, כי היום יותר מתמיד, התנועה שלי לפחות, תנועת הצופים, נערכת ונערכה להכנסה מסיבית של שנת שירות, של לתגבר את הכוח המקצועי בחוסן של עבור הילדים שלנו, ואנחנו פתאום אתמול מגלים, שכל החלומות, וכל הרעיונות, וכל המחשבות, וכל מה שתכננו במשך 2.5 חודשים, לא יקרו. לא רק שלא יקרו, אנחנו גם צריך לקצץ. ולקצץ זה אומר שלא יהיה פעילות במקומות מסוימים, שאנחנו פשוט לא מעלים על הדעת שזה יכול לקרות. רז, מי אתם מדברים בתוך הקואליציה? כי בסוף אתם צריכים ועדת כספים, אצבעות, בסוף אפשר אולי לצמצם את הפגיעה. יש לכם בני ברית בתוך הקואליציה? אז כמו שאת יודעת, אני לא יודע מה קורה בשאר תנועות הנוער, בתנועת צופים ותנועה א-מפלגתית, אנחנו מדברים פוליטיקה, אבל לא מדברים מפלגות, אנחנו תנועה ממלכתית, אין לנו אבא ואימא. כן. החברים שלנו בקואליציה זה כל מי שיהיה בקואליציה. כל אחד שהוא חבר בקואליציה הוא מבחינתי פתרון לסיטואציה שנוצרה. אין לנו מפלגת אם שמלווה אותנו או גורמת לנו לכספים קואליציוניים או דברים כאלה ואחרים. יש פה בעיה מאוד גדולה, אנחנו צריכים להבין את המשמעויות של הדברים האלה. קיבלתם איזשהו מענה משר החינוך לפנייה שלכם? אני יכול להגיד לך שאני אתמול בצהריים, שקיבלתי ממשרד האוצר את האינפורמציה ומועצת תנועות הנוער, מיד יצרתי קשר עם שר החינוך, שאלתי אותו שאלה פשוטה, האם אתה מודע לכך שהולכים לקצץ כ-20% בתקנה הזו ו-20% בתקנה השנייה? אמר לי, אני מודע לכך ואני פועל בעניין. אני רוצה לקוות, ואני באמת מאמין ביכולות של שר החינוך לפעול ולבטל את רוע הגזרה, ולא רק שלא יקצצו, בחוכמה שאנחנו נמצאים בה היום, צריך להוסיף. אין אחרת, כאילו, מי יטפל בילדים האלה? מי ידאג להם? מי יעשה את העבודה הזאת? בואו נקווה שיהיו חברים בקואליציה שככה יעשו את העבודה הזאת, וגם נגיד,
באמת, בנימה אישית, אני חושבת שדווקא בימים האלה, הערכים של הצופים, כפי שהם עולים בהמנון הצופים, אין נכון למלא חובתך, נאמן לארצך, לעמך ולארצך, וחולת לזולת האזור, זה כאלה ערכים שאנחנו צריכים לטפח ולקדש אותם, וכל כך חשובים דווקא בימים האלה, וראינו אותם בעם, וחבל שההנהגה שלנו לא ככה נותנת את התקציבים שצריך בשביל שהם יסגשגו ויפרחו יותר. שיהיה בהצלחה, תודה רבה לרז פר, יו"ר תנועת הצופים. תודה רבה. תודה. זה לא היה... אתה רוצה עכשיו ביצוע מלא? אין נכון למלא חובתך, נאמן לעמך ולארצך, בחולת לזולת תעזור, חוקתך הצופה שמור תשמור, אהיה נכון, נכון תמיד, אהיה נכון, נכון תמיד, אהיה נכון, חוקתך לשמור, בלה בלה בלה. יפה מאוד. זה אפילו לא היה יותר מדי מזויף. זה היה דווקא ממש בסולם. כן, כן, כן. יש לי לכם עכשיו את שיר המשץ, סתם לא. יש? לא, לא, אין לי מושג, אף פעם לא שרנו שום דבר. לא שרתם בספסל האחורי. בספסל האחורי כן, אבל לא כמדריכי שלח צעירים. ברשותך נעבור לעניין הבא. שהוא מעניין לעניין מאוד באותו עניין. כן. ועדת החינוך צפויה לדון בהצעה לתיקון חוק החינוך הממלכתי, שיאפשר למדינה להשוות תנאים ותקציבים של גופי חינוך פרטיים שאינם מפוקחים על ידי משרד החינוך, לגופים כאלה שכן, מה שנקרא ממלכתיים. למי אתם חושבים שזה מכוון? כמובן, למוסדות החינוך החרדיים שאינם מחויבים בלימודי ליבה, מה שנקרא מוכשר, מוכר שאינו רשמי וכל מיני ארגונים כאלה. אומרים עכשיו שלום לדוקטור מיכל טביביאן מזרחי, לשעבר סמנכ"לית אסטרטגיה ותכנון במשרד החינוך. שלום. שלום. שלום, ערב טוב. טוב, אז בעצם מה זה אומר? כי כשאנחנו שומעים את הנציגים החרדים, אומרים, מה אתם רוצים? אנחנו רק רוצים להשוות את התנאים של התלמידים שלנו, שחלקם לומדים בקרוונים מטפטפים, לחלקם אין מזגנים, רק להשוות אותם לתלמיד שלומד בבית ספר ממלכתי. מה רע? אז בגדול, זה מה שרוצים שנחשוב. רוצים שנחשוב שהדיון הוא על תוספת שכר ראויה ונכונה למוסדות החינוך, שתי רשתות החינוך החרדיות. אבל למעשה, לא מדובר רק על שתי רשתות חרדיות, אלא מדובר על השוואת תקציבים בין החינוך הפרטי לבין החינוך הציבורי, בדיוק כפי שהצגתם. כי בית המשפט המחוזי, כבר ברגע שהוא ראה את כוונות המדינה, הוא כבר קבע שאי אפשר להשוות רק את שתי הרשתות הספציפיות האלה, ששייכות לשתי מפלגות בקואליציה. אלא שזה אומר שכל בתי הספר הפרטיים במדינת ישראל צריכים להיות מתוקצבים, כמו בתי הספר הציבוריים והממלכתיים. למה זה בעייתי? זה בעייתי כי בתי הספר הציבוריים והממלכתיים נהנים מתקציב מדינה מלא, אבל הם גם כפופים לחוקים ולכללים. למשל, אסור להם למיין תלמידים, הם חייבים להכניס כל תלמיד שנרשם לבית הספר. למשל, הם מחויבים בלימודי ליבה, הם מוגבלים בכסף שהם יכולים לקבות מההורים, בתשלומי ההורים, והם גם נתונים לפיקוח, גם פדגוגי חינוכי וגם מנהלי. זה אומר שהמשמעות של לכאורה החלטה קטנה ראויה של השוואת שכר בין מורים בבתי הספר החרדיים למורים בבתי הספר הציבוריים, היא למעשה החלטה שמשנה באופן רדיקלי את מערכת החינוך במדינת ישראל, וזה לי דיון ציבורי בכלל במחטף במחשכים. לא זו אף זו, מיכל, זה גם יכול לעודד בעצם התפרקות מסוימת של החינוך הממלכתי, כי אם גם חינוך פרטי, אגב, חילוני, שיכול לצוץ יותר ויותר חינוך פרטי, מסגרות חינוך פרטיות, אז גם לחילונים אולי יהיה משתלם יותר להקים עכשיו בתי ספר אנתרופוסופיים, דמוקרטיים. דמוקרטיים, כלומר, פרטיים, אולי לקחת יותר כסף מההורים, פערים, לא להיות מחויבים באמת לסלקציות וכאלה. אז, זאת אומרת, יש איזה השלכות ממש על כל המערכת. את ממש ממש צודקת. בעצם זה יעודד הקמה של בתי ספר פרטיים, וזה אומר שכל קהילה וכל ציבור יגיד, רגע, אני אקים את הבית ספר הייחודי והספציפי שלי, ואני אלמד בקהילה ההומוגנית שלי. זה ישליך הוצאות כבדות מאוד על המדינה, מבחינת זה שיצטרך לממן את כולם, אבל אני חושבת שבעיקר, ועל זה צריך לשים את הדגש, מי שיוכל, השכבות החזקות, מעמד הביניים, הם אלה שיהנו מהפריבילגיה הזאת של חינוך במימון מלא של המדינה, ובלי כפיפות לכל הכללים הממלכתיים, ויותר מזה, כל התפיסה הזאת של ביחד, נכון? שאנחנו עכשיו
לכאורה מאוד רוצים את הלכידות החברתית, להיות ביחד, להיות מאוחדים, אנחנו בעצם, הממשלה הזאת מקבלת היום החלטה שמפוררת החברה הישראלית לפרודות, פרודות הרבה יותר ממה שאנחנו היום. כי כל קבוצה תקים את בית ספר הפרטי שלה ותחנך כפי רצונה, ואז אני לא חושבת שיהיה לנו עוד משהו משותף. אם זה לא מתחיל בבתי הספר, בגני הילדים, בתנועות הנוער אגב, אנחנו כשנגדל לא נוכל לדבר אחד עם השני. חברת הכנסת, דוקטור, אני קורא לכל חברי כנסת, במיוחד שאנחנו פה. דוקטור מיכל טביביאן, אני תוהה כי בעצם מבחינה משפטית אי אפשר לתקצב רק את שתי העמותות הללו, שהן של ש"ס ושל יהדות התורה, ובעצם צריך לתקצב את כולם אם רוצים להשוות שם. העניין הוא שכל הדברים שדיברת עליהם עכשיו, שיוביל אותנו למצב הנוכחי, באמת לתקצב את כל בתי הספר הפרטיים, יובילו לכך שבאמת אוכלוסיות חזקות יקימו לעצמם בתי ספר. אבל פה, במקרה הזה של שתי העמותות הללו, הרי זה לא משנה להם אם יתוקצבו יותר או פחות. הילדים הולכים לשם כי זה החינוך שהם רוצים. השאלה היא, איך אפשר בכל זאת לשפר את החינוך של הילדים האלה שנמצאים שם, מבלי לעשות את כל הפריסה הזאת לכל בתי הספר הפרטיים? כלומר, יש כאן, איך נאמר, בעיה מסוימת לגבי שני הבתי ספר האלה, שזה לא ישנה לאוכלוסייה אם יוסיפו להם כסף או יורידו להם כסף. תראה, שתי רשתות האלה, אם הן עושות צעד ממלכתי, כיאה לממשלה המכהנת במדינת ישראל, צריכות להגיד, זה תיקון לחוק ממלכתי שמכניס אותנו להיות חלק מכלל מערכת החינוך הממלכתית, שזה אומר, אנחנו מקבלים עלינו את חוקי הפיקוח, אנחנו מקבלים עלינו את תוכנית הלימודים שמדינת ישראל קבעה באותו חוק שאנחנו מתקנים. אם יגידו שזה הדברים, והם אומרים את זה רק בקריצה ולא באמת, כי זה מה שאומרים לאורך שנים, אז אני חושבת שאדרבה, שהחברה הישראלית רוצה שזה יקרה, שהחינוך החרדי יהיה חלק מהחינוך הממלכתי במדינת ישראל, שהוא יחנך לפי אמונתו, אבל שהוא יהיה כפוף גם לפיקוח מנהלי. היום הרשתות האלה לא, אנחנו לא יודעים איזה מורים מלמדים במוסדות החינוך האלה, איזה שכר הם באמת מקבלים במוסדות החינוך האלה, ומה הם מלמדים ואיזו הכשרה הייתה להם. למידה והם יהיו מוכנים לפיקוח הזה, גם החינוכי, וגם המנהלי, אדרבה ואדרבה, אני חושבת שזאת תהיה, שנצא נזכרים כולנו, שמערכת החינוך הממלכתית במדינת ישראל התחזקה משמעותית, וגם האוכלוסייה החרדית היא חלק ממנה. בכלל, רק עוד שאלה, זה גם יש לזה השלוחות, אם אני לא טועה, תקני אותה אם אני טועה, גם על החינוך במזרח ירושלים, על ניסיונות להביא תלמידים במזרח ירושלים לחינוך ממלכתי, למסגרות של המדינה, וגם בתהליך הזה זה פוגע, נכון? תראי, אני חושבת שבתחילת הדרך זה מה שנאמר, אני לא יודעת אם לא החריגו באיזושהי צורה, כי אפשר בגדול להחריג דרך תוכנית הלימודים ומה נכלל כן או לא, אבל באופן עקרוני, במידה ולא החריגו, זה אומר שגם החינוך הפרטי במצרים ימומן לפי התיקון לחוק הזה. בהחלט. תודה רבה, דוקטור מיכל טביביאן מזרחי, סמנכלית אסטרטגיה ותכנון במשרד החינוך לשעבר. תודה רבה לך על ההערות האלה. ונאחל לחינוך הממלכתי בהצלחה. בהצלחה, עכשיו באמת בהצלחה. בהצלחה. תודה רבה. בינתיים, בזמן שאנחנו מדברים, כמו שאומרים, כמו שקשקשנו, אז גולדקנופ, מי יודענו, מצייץ, צר לי שבשם השנאה מנסים להוציא דברים מהקשרם. כמובן. מי שצופה בסרטון, כפי שיניר הבין, מבין שהשאלה למי רע התייחסה לחברי הקואליציה, בהסבירי שלאיש מהם אין אינטרס להפיל את הממשלה, אבל כך גם האמירה שאין קשר בין המלחמה לממשלה, כל עוד לא קבע ועדת חקירה שהממשלה אשמה, אין הצדקה לגרור את אזרחי ישראל לחמישה סבבי בחירות. אהה, אוקיי, הבנתי. זאת אומרת, בסוף מה שהוא אומר, חבר'ה, לא צריך, יהיה לכם יותר רע, כאילו, אם נלך לבחירות, אז עדיף לכם עכשיו. זאת אומרת, בהסבר שלו הוא אומר, לא כזה רע, שבצריך בחירות עכשיו, אפשר להשאיר את הממשלה כמות שהיא. אבל אני חושב שהאמירה שלו, על זה שלאף אחד בקואליציה לא רע, בוודאי שלאף אחד בקואליציה לא רע. כן. כי זה בדיוק מתחבר למה שאת אמר. תחושת האחריות, תחושת ה... לא יודע, איזושהי אחריות למה שקרה כאן, משהו כבר פחות ופחות קיימת בקרב חברי הקואליציה, ולכן לא רע להם. אין סיבה לשנות, אין סיבה להחליף. דיברנו עכשיו לפחות רבע שעה, 20 דקות על התקציב, ועל הדברים שמקבלים בתקציב, איפה מקצצים ואיפה לא. וכל הדברים האלה כמובן לא מודדים פעולה. אגב, רואים את זה גם בתוך הליכוד, פחות ופחות מדברים על העניין הזה. לא, איפה, גם הציפייה שלנו למורדים מהליכוד, שלא יודעת, היה איזה שלב שאנשים התחילו לבנות ציפייה למורדים מהליכוד. לנו אין ציפייה, כאילו היה דיבור כזה שזה יקרה. אני מסתכל פה בלהגיד, בלהעריך שאני לא מזהה את המורדים עדיין בליכוד, ואם הם לא היו עד היום,
וואלה, אני לא מצפה כבר להגעתם. אבל אנחנו נמשיך ללרלר על נושאים אלה ונושאים רבים אחרים בחלק הבא. עד כאן המהדורה המוקדמת של תא הכתבים. תכף נחזור עם מלא התפתחויות שהיו היום. תשארו איתנו.